ממשפחת הקומבינטורים, הגנבים, השקרנים והרעים. משפחת בוקלביה, המוכרים מכוניות ולא מביאים את כספם. צלם גם את בוקי! רפי גינת בדק ומצא ובוקי נאה בדק ומצא. מה אתם? זה רפי גינת, זה הגילה וזה נאה. זה הבן אדם הזה שאתם רואים כאן. הוא מכר מכוניות בחסות חברה שקראו לה טויוטה קלאב. שם הוא לא מכר פרארי? דניאל קרמן אנשים תמימים שרצו לקנות את רכבם, עבדו עליהם בגדול. וכאן רפי גינת. עכשיו תראו את התחקירן שלנו. בוקי חולים עליך. בוקי תעשה לי ילד! היום אני יכול לכם תוכנית שאני הכנתי בעצמי